אומץ, כבר, אתה יודע, לגשת אליה, ואז היא אמרה לי, אתה יודע, זה היה מוזר קצת. יש משהו? לא, אין כלום, היא הסבירה לי, היא בקטע של, כאילו, אתה לגונן עליהם, ואתה לא יודע מה הטעם שלך, אמרת, תגיד, מה נורמלי זה לא הטעם שלי? חורך. איזה יופי. כן? איזה השקעה. תשמעי. וואו. חי. איזה יופי. אף פעם לא בשיעור שלי, אתה יודע? באמת? באמת. זה דברים שיצאתי איתם, הם לא בסדר. אבל אם בחורה אליך יכולה לקבל את זה בצורה ככה קצת לא חיובית, נקרא לזה ככה, אז אתה מחפר על הרושם שאולי עלול להיווצר בהשקעה. זה טיפוס רומנטי? כן. זה נורא רומנטי. חי. חיים.